Alors? Mais l'Itaot. Allô? Allô? Hashtag 3. Allô? Allô? Sicha Imar Yitzhak Dekel, Lishavar Vidokle, Islita, על הנושא יהדות ליטא במלחמת העולם השנייה, קודם בליטא 1940-41 ובברית המועצות 41 עד 45. המראיין דוב לוין מרות 4.75. אני אקדים משהו בשאלה כללית. אתה כחבר הנהגה הראשית של השומר הצעיר, של תנועת השומר הצעיר בליטא וראש קן קובנה, ודאי תוכל להעיר קצת באלף את התקופה הזאת מבחינת התנועה הציונית בליטא בשנת הסובייטים, כלומר מה-15 ליוני 1940 עד 1941, ואחר כך לספר על עצם הבריחה ועל הקורות שלך באופן פרטי, אבל לנו זה מייצג כי אחד מהתנועה של השומר הצעיר בליטא או התנועה הציונית בכללותה, כיצד הדברים נראו בזמן היותך בברית המועצות ומה היו הגלגולים שלך, ואחר כך נראה איזה משמעות הייתה לזה, אם זה היה משהו מקרה יוצא דופן או שהיו רבים כמוך וכולי. כמובן אם תמסור שמות של חברים והכל זה הכל טוב, כי נוכל מזה, לגבי אלה שאינם אז ודאי שטוב. למשל היסי גולפר, ואני רוצה לשאול אותך משהו, ואלה שנמצאים אז גם כן טוב שנזכור אותם. אז נתחיל ב-1940, היה 15 ביוני, זה היה שבת, אנחנו היינו בגליבנישוק, אם אתה זוכר, בגדוד תל עמל, ואני יכול להזכיר לך, היינו בגליבנישוק באיזה מושבה או משהו, ובשבת נכנסו הטנקים כשחזרנו. מה היה עם התנועה? אתה זוכר את הימים האלה ודאי? כן, כן. אתה היית גם חבר קיבוץ גזית בקובנה. כן. אז אני דיברתי הרבה. כן. אז קודם כל הייתי רוצה לחלק בין שתי התקופות. כן. וגם למען רק את המחשבות שלי. אני מתחיל מהשנה הראשונה הזאת, בכניסת הרוסים עד פרוץ המלחמה. אנחנו, אפשר לומר, היינו אולי במצב אחר מאשר תנועות ציוניות אחרות, כי אנחנו חינכנו על אהדה לברית המעצות תוך כדי נאמנות לרעיון הציוני. ונדמה לי שאצלנו הרגשות היו ממש סותרים וכפולים. היה רגש עמוק של אהדה לברית המעצות והפחד שמה לא נוכל להתקיים, שלא נוכל להגשים את שני הצדדים, כלומר גם את הנאמנות לרעיון הציוני וגם את אהדה לברית המעצות. מבחינה רגשית עמוקה עליי להודות ש או מתוך סקרנות או מתוך חינוך שמאלי גם קיווינו שאולי ייכנסו הרוסים ולא יראו לנו ונוכל למצוא איזו שפה איתה. כן, היו כל מיני ניצנים שסיפרו אז הפליטים. כן, כן, נכון. שמענו גם על התעוררות של הרעיון הלאומי או של הרגש הלאומי שם. שמענו על הצגות, על בר כוכבא ועל דברים אחרים, וחשבנו אולי יש סיכוי שהם ישנו את עמדתם.
מצד שני ידענו גם או חשנו שאם לא הרוסים הגרמנים עלולים להיכנס. כן. אז אפשר לומר היה איזו ציפייה, ועד שראינו את הטנקים הקוזאקים ועמדנו ברחובות קובנה וראינו אותם ברגשות מורבים מאוד. בתנועה אנחנו התכוננו קצת, אי אפשר לומר שידענו מה יקרה ואיך לפעול, אבל היה לנו ברור נשאר נאמנים לתנועה ונוסיף לפעול באיזושהי צורה במידת האפשרויות. אחר כך כשנכנסו הרוסים, כמובן שסגרו את כל התנועות ולא התחשבו עם ההשקפות הקודמות. נכון שהמאסרים היו יותר בין המפלגות האחרות, אולי גם כי היו אנשים מבוגרים, אצלנו היו חבר צעירים, וייתכן, יש לי יסוד להניח שהיה להם שיקול כזה, אם לרכוש נוער יהודי לרעיון שלהם, הרי בראש ובראשונה מתוך חוגי השומר הצעיר, הם קיבלו להשיג את הנוער הזה. אני לא הייתי אומר שהיה מעבר לקומוניסטים יותר מהשומר הצעיר מאשר לתנועות אחרות. רוב החברים שמרו אמונים, לפחות מבחינה רגשית הכרתית לתנועה. מבחינה ארגונית, למעשה עברנו למחתרת. התארגנו בחוליות קטנות, זה ארך זמן. והפעולה אמרנו תהיה בראש ובראשונה להקניית ידיעות על ארץ ישראל, שמירת אמונים לתנועה, פעולות השתלמות שונות, תוך התנגדות נחרצת לא להיגרר לפעולות אנטי-סובייטיות. זה היה לנו ברור שזאת תהיה מחתרת מיוחדת במינה, המחתרת שאוהדת את המשטר, פרט לנקודה הזאת שרצינו לשנות, שאולי נשפיע עליהם, ייווצר איזה מגע ונוכל לשכנע אותם שאין ניגוד בין סוציאליזם או קומוניזם ולבין עליית היהודים. היו איזה נקודות מגע איתם בקשר לזה? זאת השאלה, שזה תמימות מצד צעירים, איך יוצרים מגע איתם. אז בינינו דיברנו שננסה, הזמן היה קצר. אמרנו, נדברנו בינינו, שכל אחד שיהיה לו איזה מגע, בעיקר חשבנו באוניברסיטה או בתי ספר, עם חוגים אינטלקטואליים, שלא נסתיר את השקפות שלנו, הציוניות. ושנבליט גם את הנאמנות שלנו למשטר הסובייטי. ושהאידיאולוגיה שלנו, ככה נדברנו בינינו, היא משטר סובייטי פלוס ריכוז טריטוריאלי של יהודים בארץ. לי למשל אין ידיעות עם תנועות אחרות גם כן התארגנו. זה שמעתי שמשהו עושים גם, אבל זה לא מוסמך, אני יכול לספר לך רק עלינו. אז אני יודע שאמרנו חוגים קטנים של 3-5 חבר'ה ישבו בערבים, פעם בשבוע, פעם בשבועיים, וידוע לי שלפחות 10-20 חוגים כאלה נפגש היו. אתם מדבר על קובנה. על קובנה. למעשה לא הספקנו להקים מגע של ממש עם ערי השדה. שלחנו הוראות לכמה נאמנים שלנו, עד כמה שאני זכר, לסבו, לפוני ושל עוד מקומות. בדיוק אני זכר כבר לאיזה מקומות. ועם הוראות גם כן לנסות בצורה כזאת להתארגן. הייתה מחשבה קודם כל להחזיק מעמד. הרי לא ידענו אם זה כיבוש לתמיד. אנחנו הרגשנו שעוד מעט תפרוץ מלחמה ולא נשאר מחוץ למוראות האלה. לא ידענו מה יהיה אחרי המלחמה, אם מיליטה תישאר עצמאית או במעצות או גרמניה תרבוש. לא ידענו, הכל הייתה תעלומה, בבחינת תעלומה אחת גדולה. אז אמרנו קודם כל, נתקיים, נשמור אמונים, הרעיון שלנו, נשמור קשרים חברתיים, וזה פחות או יותר הושג. היו מקרים של חברים שידענו שהם מתרחקים, והייתה בדיקה קפדנית לפני שמתחילים להתארגן. קבענו שיטה של קשרים,
לנו לא היה ידוע על, על חבר שהתחילו ונסוגו. היו כאלה שמהתחלה הסתייגנו, ראינו שהם עלולים לא להיות נאמנים, אלה שהתחילו להתארגן, קיימו את הפעולות האלה שלא היו בהיקפים רחבים. כל פעמים הדברים לא היו כבדים מדי, כל הפעולה הזאת. לא, כנראה היה קריאה בתוך טקסטים. בדיוק ככה, משהו, שיחה, קריאה וליבון בעיות. קודם כל את הבעיה המרכזית, מה לעשות בתנאים של החדשים שנצאו. האם יש זכות קיום, באיזה צורה לפעול. והשאלה באמת, איך אפשר לקשור מגע הזה, אני זוכר, השיגה מותנו, איך אפשר לקשור את הקצוות האלה. אולי באמת, בקשר לקיבוץ גם כן, תגיד ככה, גם גואלו של הקיבוץ הייתה גם כן משמעות אז. הקיבוץ אתה מתכוון, הקיבוץ הכשרה. קיבוץ הכשרה שעולה. כן. כן, זה גם כן חשבנו, זה חופף קצת את כן, חשבנו שגם זה יעשה להם רושם, והיו קיבוצי הכשרה לא רק בקובנה, היו עוד קיבוצים בעיקר של הפליטים מפולין. כן. ואנחנו באמת בכל מקום ניסינו להשפיע על ידי הדוגמה החיה, על ידי זה שהם יראו שפה תנועה קולקטיביסטית שמצאה. הם ידוע לנו שהם התרשמו בכמה מקומות, ובאו המבקרים הראשונים מצד המשטר, שהם ביקרו, הם פקחו עיניים, השתוממו על צורת החיים הזאת, הסברנו להם, ובהתחלה זה אולי עשה רושם מסוים, אבל כעבור זמן שנודע להם שאלה התנות ציוניות, הם דרשו להתפרק ולחסל את זה. גם את הצד הארגוני. הם לא רצו לקיים. לא קיבלו שום דבר, והם הם חשדו כמובן, הם הבינו שאם דבר כזה קיים ומאורגן, אז לא עניין של פרינציפים קולקטיביסטיים. הם הבינו שדבר כזה מתקיים, זה ריכוז אשר ריכוז ארגוני, אשר בעזרתו תוכל התנועה לנו. אז הם פיזרו את כולם. פיזרו כבר כמה זמן, אני זוכר אם זה היה חודש או חודשיים, הייתה איזו תקופה קצרה. שהם סבלו את זה. אז לא גרתם יותר ביחד? כעבור כמה זמן לא, בקובנה מהר מאוד התפרקנו, בערי השדה יותר זמן, במריאם פול, בבילקומיר, נדמה לי, כבר אני נשכר בדיוק את המקומות. בפוניבז' או קידן. קידן, ודאי קידן. היו איזה 4-5 מקומות, שם זה הרזיק או שבועות החודשים. זה כבר אני נשכר בדיוק. וכעבור כמה שבועות החדשים התפזרנו כולנו, על פי פקודה שלהם. דרשו למסור להם את הרכוש ולהתפזר. עכשיו, מה עם הארכיון וכל הדברים האלה? הכל, הם גם דרשו להחזיר להם. לפני זה הייתה של הקן של התנועה. אנחנו משהו הסתרנו, כמה דברים, ורוב הדברים כולל מכונת כתיבה וכל זה הצטרכנו להחזיר להם. דרשו את זה. עכשיו ככה, היה איזה מגע עם מרכזים אחרים, למשל עם החלוץ או עם הנוער הציוני לא, או עם... לא, מתוך חשש, אנחנו מאוד חששנו, רצינו קודם כל בתוכנו להתארגן. וחשבנו על אפשרות כזאת, אבל לא... הם לא, פנו אחרים, כן. פנו אליך? לא, כל אחד רצה, במידה והתחילו, שמענו שהתחילו אחרים, כל אחד רצה קודם כל על איזה בסיס להתארגן. הרי זאת הייתה מחתרת, ועוד בקושי שמחנו על חברים שלנו, לא ידענו מי לסמוך. ודאי שלא רצינו ל... כן, נדמה לי שהתשובה הזאת גם קיבלתי מאיש החלוץ, תשובה דומה. כן, לא רצינו. עכשיו כלפי חוץ, כלפי הקשר עם הארץ. כן. אני זוכר שלוי דרור, השליח, האחרון של התנועה, עזב אותו זמן. הוא עוד היה כמה חודשים, אני משאר כמחצית השנה. מכניסתם של הרוסים, הוא עוד היה, אולי פחות, אבל חודשים הקופנים, כן. לא שבועות. כן. הוא ישב ותכנן את היציאה שלו, כבר היה קשה לצאת. מטעם זה. כי גרמניה כבר הייתה במלחמה. והדרך הזאת נחסמה, והוא צריך היה דרך מוסקבה, הוא חזר דרך מוסקבה. קיבל רישיון בתור... מוסקבה אודס. מוסקבה אודס. כן. זאת הייתה דרך היציאה שלו. טוב, זה הצד הפרטי שלו. עכשיו, האם יציאתו גם הייתה איזה קשר מסוים עם ה...
אם אינני טועה, אני אישית התכתבתי איתו. ואני אישית התכתבתי איתו כל הזמן, עד 45. גם דרך אסיה מרכזית? דרך כל הזמן התכתבתי איתו. הקשר בינינו, אם זה צחוק הגורל, הקשר שלנו נפסק כשהגעתי ארצה. בדרכים מצים הקשים ביותר שמרנו על קשר מכתבים. באמת בתור שליח אחרון התיידדנו, אפשר לומר, גם מבחינה אישית, אז שמרנו על קשר כל הזמן עד שהגעתי ארצה. פה נפסק. אבל הקשר הזה הייתה לזה גם משמעות? אז היו לנו כמה סימנים, נדברנו על כמה סימנים, ולא בבחינת הוראות, כי היה לא בבחינת הוראות של מרכז. התנאים כל כך היו שונים וחדשים, והתנאה בכלל לא התנסתה בדברים כאלה. ואגיד לך, אני זוכר בדיוק את תוכן המכתבים. כלומר, בתנועה העולמית עדיין לא... הם ידעו, בתנועה העולמית ידעו. הוא כבר מסר, איתו נדברתי במפורש על מה שאנחנו נעשה, ותכננו את זה יחד. כל המעבר למחתרת הזאת הייתה בשיתופו, בהתייעצות איתו. והוא ידע שהוא עוזב אותי כאחראי לזה למעשה. אלכוהוליטה. אלכוהוליטה. כן. עכשיו, בליטה הייתה בעיה של בתי הספר. המעבר מעברית ליידיש ומיידיש... נדמה לי שעמדו גם לחסל את הלימוד היידיש. אתה זכור לך משהו? לא, אני לא חושב שעמדו לחסל את היידיש. זה מישהו סיפר שהיו סימנים כאלה, היה חשש כזה. אני לא הבחנתי בזה. עברית כמובן נסגר הכל, ועברו ליידיש, אבל בקובנה היה בית הספר הזה, שלום עליכם נדמה לי היה שמו. כן. השם שלום עליכם, הוא פעל והתרחב מאוד, אני יודע. כן, הוא קלט חלק מהגימנסיה של שוואבה. כן. כל גימנסיה שוואבה. הוא התרחב, זה אני יודע. אני לא שמעת שהם רצו לסגור את זה. לא לסגור אותי, אבל אני שמעתי דבר כזה, שאחד מסופרי היידיש בברית המועצות, אקסלרוד, הוא אחר כך נשפט, הוא אמר את הכל, הוא בא להזהיר גם את הקומוניסטים היהודים, את אנשי הציבור, שהנה אתם עומדים בפני דבר כזה, כמו שהיה למשל במזרח פולין, אתם גם צריכים לדבר כזה, אז תתנגדו באופן ציבורי. אז זה סיפר לי באמת איש החלוץ, והם התחילו כבר לחשוב משהו על זה. לא הספיקו, זה היה ככה בקיץ, ערב ה... בין שנת לימודים לשנת לימודים, אז צריך היה להיות ה... יכול להיות, זה לא הגיע אליי, יכול להיות. עכשיו, עם הקומוניסטים היהודים, או בכלל, היו לכם איזה נקודות מגע, חברים בכל זאת? לי אישית. היה קשר עם הקומוניסטים. אני גם, זה עניין אותי מבחינה אישית, היה בחור אחד, אפשר להזכיר את שמו ודאי, כאן צדק. כן, הוא היה בדיוויזיה ליטאית. כן, כאן צדק. כיום הופיע באלבום של הדיוויזיה ליטאית. כן. הופיע, והיה פוליטרוק. כן. הוא היה פעיל במפלגה הקומוניסטית, ואני משער שהוא היה אצלם ממונה על הקשר עם השומר הצעיר. הוא היה איש הקשר שלהם. הוא לא הסתיר את זה מפניי. הוא גם ידע שאני עורכי שהדה לברית המעצות. שוחחנו רבות, נפגשנו לעתים מזומנות, ולא הביא דרור ידע על זה. אמרתי, שוחח את המעניין גם לדעת מה... כדאי לתהות על העניין הזה. ולא נמנעתי מפגישות, זה עניין אותי גם אישית. בתקופה הזאת הוא מספר פעמים רצה לפגוש אותי, ואני השתדלתי כבר להתחמק. נפגשנו כמה פעמים הלאה. הוא שאל אותי, נו עכשיו דיברתם על נאמנות, ושאתם גם כן קרובים לנו. הוא מאוד רצה להוציא משהו, ראיתי שהוא מתחכה אחריי, ואני בהתאם למה שאנחנו הדברנו, תמיד עניתי לו שאין לנו תנועה עכשיו. אבל הוספתי לפי הקו שלנו, אנחנו נאמנים לזה שהיהודים צריכים להתרכז בארץ ישראל. זה אחת ההזדמנויות שגם אני רציתי לנצל, אולי לקשור, הוא אמר, אין לזה כל שחר, ומיד אמר, תעשו את זה, ותסתבכו, ומאוד המליץ להפך, הוא דחק, כן, רצה שנתקרב לקומוניסטים, כדאי לכם עכשיו להצטרף, נקבל אתכם, אנחנו יודעים שאתם...
הם עריכו אתכם... הוא על כל פנים כמה פעמים ציין את זה, שאנחנו נוער שמאלי, ועכשיו כל אפשרויות נפתחו לפנינו. צריך רק לעזור את הרעיונות הציוניים האלה. האם באמת אז נפתחו אפשרויות בפני נוער עברי, יהודי? כן, בהחלט. באמת. הליטאים לא היו כל כך אוהדים של המשטר הזה. אני חושב שבכלל בכל הארצות האלה היהודים בזמן הראשון מילאו תפקיד חשוב בשביל הקומוניסטים. אני קראתי אחר כך מחקרים שבברית המועצות היה אותו הדבר, ואחרי המהפכה. היהודים מילאו תפקיד בבחינת הקושי הסעד שלו. זאת אומרת, קודם לא היה להם הקושי הזה, כי בין הליטאים לא יכלו לרכז אינטליגנציה בשביל לעזור להם להקים את המנגנון של המשטר. אני גם חושב שאתה במחקרים שלך בוודאי הגעת לזה שאחת הסיבות של השנאה של הליטאים הייתה שהם התנקמו ביהודים על שקודם כאילו שיתפו כן, כולם. כן, זה, זה, זה מזדקר. זה מזדקר, כן. ואני מנסה תמיד לבודד את זה, לראות אם לא היה זה, האם גם אז היה, כן, אבל זה קשה כמובן. זה קשה, זה היה, זה היה. בזמן הראשון יותר יהודים בלטו במנגנון, כרי בזמן הליטאים יהודי כמעט לא היה פקיד גבוה, יהודי לא היה קצין, היהודים לא יכלו להיכנס לכל העמדות האלה, והרוסים לא היה להם מהמקומיים, אז הם לקחו יהודים מנהלי בתי חרושת, פקידים גבוהים, משטרה, משטרה חשאית. גם במשטרה היו יהודים? כן, גם משטרה חשאית. בדרגות גבוהות או... זה אינני יודע, הם לא סמכו כל כך, הם הביאו איתם. משטרה הם הביאו איתם, אבל הם הצטרכו מתווכים, הצטרכו אנשים מקומיים כדי לקשור את הקשר. ושם אני ידעתי שכמה חבר'ה, קודם כל קומוניסטים, אבל... כן, גם... סלאבין היה שם... לא רק קומוניסטים, כן, זה אני יודע. אני אישית, כשהייתי אצלם איזה יום שנתפסתי, אז... המתרגם, המתווך, היה בחדר שני, היה בחור כבנאי, שאני אחר כך פגשתי אותו במקום אחר. הוא סיפר לי את זה שהוא ישב בחדר השני, שחקו אותי. מה חקו אותך? אז זה עניין שמצאו אצלי בכיס חומר שהיה מוכן לעיתון התנועה. היה עיתון תנועה אז? זה... אני לא כתבתי בחומר שראית. אני לא זוכר. אז טוב, אז יכול להיות שאני את זה הוצאתי. זה, זה כדאי לספר. אנחנו הוצאנו עיתון של תנועה. למעשה זה היה הכוונה לשכפל אותו, כן, בצורה פרימיטיבית למדי, בסטנסל. אנחנו מכונה אחת הסתרנו. במכונת שכפול הסתרנו. כשמסרנו אז למשטרה, משהו השארנו. ורצינו להוציא עיתון של התנועה בסטנסל. ואמרנו, קודם כל אנחנו נכתוב את זה בצורה מסודרת, על נייר, נשוחח בחוגים, וזה עוד לא הגיע לשלב של הדפסה. אני הבאתי אז את העיתון לאחד החברים שלנו, והוא שם, אז אני יודע אם כדאי להזכיר את השם. לא. אז והוא צריך היה להעביר את זה בחוק שלו, את החומר, זה היה מאמר, משהו על בירוביג'אן, הלקח בירוביג'אן, ואני ניסיתי בעזרת מספרים מהעיתונות הסובייטית ומהספרות שלהם שקיבלתי, להוכיח שזה נכשל, אבל עצם הדבר שהם חיפשו פתרון בכיוון כזה, נתן להם תקווה שבסודו של דבר הם אחר כך יחפשו את הפתרון בכיוון טריטוריאלי בארץ ישראל. ובעיקר אם במלחמה הזאת הרוסים ינצחו והמזרח התיכון אולי יהיה בכלל בתחום השפעתם, אז מדוע בירוביג'אן ולא ארץ ישראל, שפה יש הרבה סיכויים לזה. זה היה בערך תוכן המאמר. ובדיוק כאשר עמדתי לפני הבית שלו, תפסו אותי. הסתבר שכבר קודם עקבו אחריי והכניסו אותי לטקסי בכוח והובילו אותי. ויום שלם חקרו אותי, והמאמר היה אצלם, ועוד היה סמל בכיס העליון, החזקתי סמל של קפלן, של יוסף קפלן. יוסף קפלן,
כן, מוורשה. מוורשה. כשהוא עבר, הוא היה קודם אצלנו, כשהוא עבר בחזרה לוורשה, השאיר לי את הסמל שלו. זה היה סמל מצופה... זהב. כסף, כסף. היו כמה דרגות של סמל עם כסף. ואמר, אני משער שלך יש יותר סיכויים להגיע ארצה. ותמסור את זה לחברתי. אם אני לא אגיע, זה יהיה זיכרון. כי ידע שהוא נוסע למשהו לא בטוח. את זה מאוד שמרתי ועוד לא הספקתי לשים את זה בצד. בדיוק עוד הרזקתי. זה היה כמה ימים לפני שהוא יצא לבר שם. עוד לא הספקתי להסתיר את זה. אז הם מצאו גם, מאמר כזה בכיס, בעברית כתוב, וגם סמל בכיס. היה די קשה להסביר מדוע הדברים אצלך. הם יד אמרו, זאת אומרת, אתה נאמן. לתנועה הזאת, כן, אני הכחשתי שיש לנו תנועה. טוב, אני אמרתי מצד אחד, אני לא מכחיש שאני נאמן לרעיון הזה, אבל זה במקרה לא שלי והסברתי להם. זה בכלל של איש אחר שנסע וישיר אצלי. והמאמר קראו מיד, אחד ישב בחדר השני, והוא הכניס איזה תרגום קצר מיד של מה שמדובר פה. הם ביקשו ממני לתרגם, תרגמתי להם פחות או יותר. אז הם אמרו, מה זה? אמרתי, זה... אז המצאתי איזה סיפור שהוא לא היה לגמרי בדוי. החבר הזה שאליו רציתי להיכנס, באמת רציתי לתת לו את החומר, בידי שהוא על סמך זה התווכח עם הפרופסור באוניברסיטה של קובנה, שמרצה אצל המלה של הלאומית. הוא באמת ביקש ממני חומר, אני רוצה להתווכח איתו, זה היה... לפי הקו שלנו, למצוא מגע, להסביר, להפיץ את הרעיונות האלה. הוא לקח את זה, הוא לא לקח, רצית לתת לו את זה. עמד לקחת. עמד לקחת את זה. אבל עוד לפני שנכנסתי לדלת, בדיוק, אז או שידעו משהו, או שבמקרה, במקרה, כי אני כמה פעמים הייתי אצלו. נו, ואז בדקו, ואני הסברתי להם שזה חומר בשביל חבר שלי שרוצה על הנושא הזה לשחק מהפרופסור שלו. הוא חבר טוב שלי, שוחחנו. אני אמרתי, אני אתן לך נימוקים, באמת, אציע לך, ותשאל מדוע לא רוצים לאפשר לנו, לעם היהודי, להתרכז במולדת. והם, כמובן, קצת להגו, אמרו, זה ודאי מעיד על קיום של מחתרת וכו'. אני הכחשתי בהתאם לקו שלנו. החזיק אותי כל היום בעמידה, לשבת, לא היו עינויים. רק ויכוחים די קשים, כי הוא גם פגע בי, הוא לגלג ורצה לשכנע אותי בסוף שאם אני באמת נאמן לרעיון הזה, כפי שאני אומר, שאני אשתף פעולה איתו. הוא באמת מאוד התחיל לבדוק לא רק על העניין, אלא גם על תנועות אחרות. טוב, אז אתם לא קיימים אולי אחרים? אמרתי, אני יודע. זאת אומרת, ואם תדע, ואם אתה אומר שאתה אדם שאוהד את המשטר שלנו, תבוא למסור לנו. אמרתי שבזה אינני רוצה לעסוק. זה מאוד פגע בו, מה זאת אומרת לך רוצה לעסוק בזה? אמרתי, זה לא לפי האופי שלי, אני... כי היה די קשה להסביר את זה, מדוע אם אתה נאמן למשטר, ואם אתה רוצה לעזור לנו, מדוע אתה לא רוצה לשתף פעולה. אז קצת כיוונתי את זה לצד האישי, אין לי נטיות כאלה, ואין לי עניין לעסוק בדבר כזה. אז זה מאוד, או שפגע, או שזה היה מבוים, התחיל לצעוק עליי, מה זה אתה משאיר? אתה יפה נפש כנראה, זה אתה משאיר עבודה מלוכלכת, זה אתה משאיר לאנשים פשוטים כמוני, שאנחנו נשמור. טוב, זה... יצאתי עם זה שאם אני עדה, והוא יבוא לשאול אותי, אם אני אגיד לו, אז אמרתי זה, אני צריך לחשוב. זה גם אמרתי, אז אתה יודע, מה הוא אומר? אני אתן לך את הטלפון, תחשוב, זה מספר הטלפון, אם תרצה, אם תדע, תתרפן אליי, וכמובן שאני לא טלפנתי והוא יותר לא התקשר איתי. אבל זה היה נדמה לי 3-4 שבועות לפני פרוץ המלחמה. זה כנראה... זה כבר היה די מאוחר. באותו זמן הם התחילו כבר לאסור. וכיום יש לי ההוראות שלהם, את מי לאסור. אז נימי התנועות הציונות הסוציאליסט הם בסוף. כן. יש אצלי, כן, יש הדפסה, הסנסל הזה של ה... כן. של יש, לא, סרוב. כן. אז אגב, עשו מישהו משהו מהצעיר? לא. לא. אף אחד. אף אחד עד הסוף לא עשו. כן. מ-CS. כן. CS, כן, אפרים גרינברג, רק את אפרים גרינברג. וגם את גופנקו.
כן, את גורפנקל. את גורפנקל ואת רימר. אבל את גרינברג הוציאו. את גרינברג הוציאו ואת גורפנקל לא הספיקו. גרינברג אחר כך נפגשתי איתו בישראל נעזר. אז ככה נשאר אותו. כן. עכשיו, על התקופה הזאת יש עוד איזה דבר שבעצם זה מתקשר לתקופה לפני זה. אז התחילו כמה פגיעות ביהודים, אתה זוכר ב-39, אחרי ממל, נדמה שפעם פגעו בלילי דרור, גם כחוליגנים קראו את המעיל. לפני כניסת הרוסים. לפני כניסת הרוסים, היה אז מאוד מתוח. לפני כניסת הרוסים הייתה אווירה אנטישמית, הייתה אווירה רוויה אנטישמית, גם בפגעו. האם אז דובר משהו על איזה הגנה עצמית או קואורדינציה עם תנועות אחרות? זה לא ידוע לי, לא ידוע לי, כי בכל זאת לא היו מקרים בודדים. בכל זאת, כן, זה לא היה תנועה המונית של התנפלות על מדענים או על צורה מוגנת. היו שקוצים שהיטלר עלה לשלטון וזה ככה דרבן אותם בכיוון כזה. אינני זוכר אם דיברנו על זה. זה היה לגמרי, אני חושב, ב-38-39. באמת היו מקרים. הנה, אני זוכר אם דיברנו על זה. עכשיו, אם נסכם את התנועה, את התקופה הזאת, הייתה מחתרת, הייתה המשכיות, כלומר, לתנועה בצורה מחתרתית כזאת. אקדמאית יותר, בשביל לשמור על הגחלת, משהו כזה, נכון? משהו כזה. והדבר הממשי, מה שאני אומר בכל דבר הזה, שאם כי לא יצא לפועל, זה הכנת העיתון. כי עיתון זה כבר יותר מ... כן. כי אם לא היית עושים אותך, אז היו מוצאים את העיתון, היו כל הכלים לזה. כן. אגב, מה היה צריך להיות שמור? אתה לא זוכר. כן, כי לפני זה לעיתון קראו זיו או מממקים. כן, זה היה זיו, זה היה השם המסורתי. רק אחד לפני זה קראנו מעמקים. לפני שצריך היה שם נוסף. לא היה לנו רישיון, לא פריודי. אז צריך היה להוסיף משהו לזיו, כדי שיהיה שם אחר. אז הזיו האחרון היה זיו ממעמקים. היה גם כתוב זיו קטן, ואותיות קטנות, והכותרת הגדולה, אני זוכר אותה, היה מעמקים. אגב, יש את זה פה באוניברסיטה, וגם בארכיון הציוני ראיתי את זה. נו, זה יותר יכולנו להביא, כן, אני מתאר לעצמי שגם בארכיון במרחב לינץ'. כן, ודאי. עכשיו ככה, דובר גם מה יהיה עם הפליטים. חייקה גרוסמן עוד הייתה... והם עזבו אחר כך, הם חזרו לפולין עוד לפני זה. זה גם כן... הם קיבלו הוראות, כן. זה היה תוך תיאום, נדמה לי, עוד עם לוי, או לפני שיצאו שרידי הנהגה הראשית. כאשר חייקה ועוד כמה חברים היו בליטה, היה עוד הריכוז, ושם ישבה כמעט כל הנהגה הראשית. בווילנה. בווילנה, שייקה ויינר, זלי גייר, יוסף שמיר, ועוד כמה חברים, חיים גלברט. לא, חיים מילון, איך קוראים לו? גלברט? לא חשוב. חבר חיים מילון, לא עכשיו. גלברט, כן. אז... הם לפני שהחליטו לעלות, עם האחרונים שעוד יכלו, הם השאירו כמה חברים לשעת החירום, הקימו הנהגת משנה, צעירה, אבא קובנר, חייקה גרוסמן. ואז חייקה חזרה. אז חייקה חזרה, עזבה את ליטה. כלומר, בסוף היא כבר לא הייתה. כלומר, הקשר עם הפליטים כבר לא היה, עם ריכוזים, בקידן ו... ובסוף הוא נפסק. כי היו הרי כל מיני פליטים, חברים מהברון. כן, כן, נשארו, הם עוד נשארו, התפזרו, הקיבוצים התפזרו, חלק מהם חזר לווילנה. ונשארו במקומות שונים, התפזרו כל אחד. עכשיו ככה, היה מורגש באוויר שתהיה מלחמה. כן, בהחלט. חשבתם מה יהיה אז, דובר? לא, אנחנו קודם כל לא ידענו את הדבר הראשוני, האם הגרמנים ייכנסו או שהרוסים יצליחו להדוף אותם ואפילו להיכנס לגרמניה. היה אימון רב בכוחה של רוסיה, בחוגים שלנו, בכל העולם. בחוב היהודי. כן, כן. ולא ידענו בכלל אם הגרמנים יצליחו לכבוש.
לא ידענו. אז אני אשאל לך אחרת, מתי בכלל התחלת או התחלתם, תגיד לי, לחשוב על נסיגה אחרי הצבא האדום הנסוג, אחרי בריחה? כן. זה היה מיד אחרי פרוץ המלחמה, אני חושב שאו יומיים או שלושה ערך המסע מהגבולת קובנה. משהו מעין זה. עד שהם הגיעו לקובנה. כן. זה או יומיים או שלושה. המלחמה פרצה ב-22 ליוני בבוקר, יום ראשון. ונכנסו לקובנה. יום שלישי בערך. זהו, יומיים שלושה, לא יותר מזה. כן. מיד שמענו שהגרמנים מתקדמים. באו מיד, כבר מהיירות פרחו פליטים ואמרו, הם הולכים ומתקדמים כמעט בלי קרבות. ובשמיים ראינו אווירונים גרמניים, ולא הייתה תגובה רוסית. ובינתיים נודע לנו שהרוסים נסוגים. היו קצינים בהרבה בתים. בתים, כן. פרטיים. אז מהם שמענו שהם קיבלו הוראה לסגת. אז לי זה היה ממש שכן, אצל גיסה שלי. אני נכנסתי אליו ושאלתי אותו פשוט מה הולך. אז הוא אומר, כנראה שנסוגים, קיבלנו הוראה כל אחד לסגת. במהירות אפשרית. אז הוא אמר, אין, אמרתי, יש סיכוי? הוא אומר, אין כל סיכוי שפה כנראה לא תהיה הגנה וכזה. ואז התחילו לו. וזה היה עובדק. למחרת כבר שמענו שהם כבר עשרות קילומטרים נכנסו לו איזה עומק, כמה איזה עומק בכלל יש להתקן. אגב, זה בניגוד, מה שבדרך כלל מקובל שבאו לשאול בכל מיני מקומות, אמרו, אנחנו, אל תעשו פאניקה, אל תזרו פאניקה. זה שמעתי מהרבה. שבאו לשאול בכל מיני מקומות חצי רשמיים או רשמיים. אולי. זה יכול להיות. זה, בעצם זה לא ניגוד, כן? לא לגמרי ניגוד, כי אני לא הלכתי לשאול בשום מקומות רשמיים, אבל באמת היה לי קצין בקרבת מקום, ומשיחות עם עוד קצינים שהיו. מה הייתה התגובה שלך? התגובה הייתה, ניסיתי להתקשר מיד לכמה חבר'ה ולומר, לסגת. אי אפשר. עוד שעה, כן, כמה חבר'ה הלכו לשאול אם אפשר להתנדב עוד. אם מגייסים. אז אמרו כבר לא יגייסו. איזה חבר'ה מהנהגה? גם משלנו. לא, מהתנועה. כי רצו, אם כן, אז אולי עם הצבא להתגייס מהר, ועם הצבא, אז אמרו כבר לא יגייסו. אז אני זוכר... הוא בגוזנדלום היה יוצא צבא. כן. הוא היה יוצא צבא, היה תזק יותר מבוגר. אני זוכר שניסיתי להתקשר עם כמה חבר'ה ורציתי להתארגן קבוצה. שנצא יחד. לא הצלחתי, הטלפונים לא פעלו כבר, או שהיה... שלא היו בבית, אני זוכר בדיוק, ואולי אפילו הצלחתי עם אחד או שניים, בדעתי. גם כן אני זוכר כבר כרגע. אני זוכר שהמחשבה הייתה לצאת עם עוד, לא רצית לצאת לבד, ולא הצלחתי. אז היה ברור לכולם שגרמנים, כשיצאתי כבר לא היה כל ספק, שהגרמנים במהרה יבואו, כי הם התקדמו. והמשפחה שלי, למשל, היה להם ברור שעוד מעט ייכנסו, אבל היו מטופלים בילדים, היו לאחים והורים, והם הציעו, אתה היית מבין שישה אחים היחידי שלא לא נשוי. אז אמרו, לך, אתה יכול להציל את עצמך, אנחנו כבר לא נוכל. והלכתי לבוגזל, לתחנה המרכזית, עוד לשאול אם יש בכלל רכבות. ואז ראיתי כבר המון חיילים, קצינים, כולם עולים, אמרו, נוסעים לרוסיה. ההוראה היא כמה שאפשר להוציא ציוד, כמה שאפשר לצרף קרונות, קטרים, כיוון מזרחה. ואנשים? מילאו את הכל, היה מלא וצפו. והייתה גם הוראה לפנות אזרחים? זה לא הספיקו, זה בסך הכל היה יומיים. אני מבין, אבל... אז זה לא הייתה הוראה... מאוחר יותר שמעתי שבמקומות יותר עמוקים ברוסיה הלבנה, ששם הייתה הוראה, אבל זה אני כבר לא מוסמך, זה, שמענו את זה מפליטים שנפגשתי איתם, כן, שהם סיפרו שאצלם הייתה הוראה שאפשר ביהודים, שיעשו הקלות, כן. שיאפשרו, זה דברים ששמעתי. שמעת מאנשים עצמם? כן, שמעתי מאנשים, כן. תגיד לך, זה יש עכשיו... טוענים חלק שהייתה הוראה של קלינין. כן. היא דקרת. אבל אני חיפשתי את זה בכל העיתונות הסובייטית מאז, וזה... אני גם כן לא ראיתי את זה באף מקום, ואני אישית מפקפק בזה. אבל שמעתי שעזרו לנו. יהודים אמרו שבלי קשיים לקחו אותנו, וקיבלו מיד את
ספרפקי נדמה לי קראו לזה, אני זוכר בדיוק. לבקואציה, ספרפקה לבקואציה, כך קראו לזה. זה די מהר היה מודפס אצלם. ולא עשו הקופנים קשיים. זה לא נתקל, לא שמעתי שחישו. למשל, לך לעבור את הגבול, לא היו קשיים? לא, לא היה כבר שום גבול. איפה היה גבול? כי אני שמעתי לך, הרבה אנשים, מאות, היו מרזרים בגבול. כן, אלה שהלכו, זהו, המזלי היה שאני נסעתי עם רכבת גדולה. אז אם זאת רכבת, לא רכבת, צריך היה לעצור, לבדוק רכבת כזאת, זה צריך היה חצי יום. אז יחידים שהלכו, שמעתי מפי יחידים שרצו לעבור, אז שומרי הגבול לא נתנו. זה שמעתי מכמה חברים. כלומר, אתה ברכבת הזאת נסעת לבד? אני לא, נפגשתי עם רבים, אבל מהתנועה, נדמה לי, רגע, איפה נפגשתי עם הסקן, אני יכול לזכר. או שזה נזכרתי. היו רבים שהכרתי ברכבת, יהודים, אבל אני יכול לזכר אם הם היו חברי תנועה. היו, הרבה אמו. באיזה מקום ברוסיה או באיזה שלב התחלת ככה לא לארגן אבל להשתלב יותר בחברי תנועה? כן, זה היה באזור גורקי. כנראה שההוראה הייתה לא רק את האשלון הזה אלא עוד רכבות לשלוח לאזור גורקי. כן, מסתבר ששם התרכזו הרבה ליטאים. כן, שם התרכזו, כן, שם התרכזנו. גורקי, ירוסלבל ועוד איזה מקום, פנזה. אני על כל פנים, אני ירדתי באזור גורקי. זאת הייתה התחנה, ושם... זה הייתה התחנה הסופית של הרכבת. כן, שם אמרו לו, כן, עד שם נסענו, עד אזור גורקי. אני זוכר אם העיר גורקי או באזור. באזור, זאת אומרת, אני זוכר שלא בעיר, באזור, אבל אני זוכר איזה עירה קטנה הייתה שם. הם כותבים גורקי או סריטי. כלומר, הרעיון. הרעיון, כן. זה לא היה גורקי העיר. אבל עברנו את גורקי, אחר כך... אני זוכר, העירה קטנה הייתה שם, ושם נפגשנו. ושם התחלנו, שם פגשתי, אני חושב, את הסי גולדפרב, ועוד כמה חברים, את גר, את החיות גר. כן, טוב, אני לא תמיד. היו שתי החיות גר, קורנם. כן, אחת הייתה חברת ההנהגה, נדמה לי. כן, את ראיה גר, יצירת ההנהגה הזמנית. כן. ושם ניסינו להתארגן, ונתארגן, אמרנו ניסע יחד לקולחוזים, פיזרו לקולחוזים, אז אמרו נהיה יחד. ונסענו לאיזה קולחוזים, אבל התחיל, איזה כמה שבועות היינו, והתחלנו לדאוג לחורף. אמרו שפה יהיה עוד מעט קר מאוד. וגם בין השאר התחלנו לדבר, מה צריך לעשות, לחפש גבול. שתי הסיבות, החורף המתקרב והניסיון להתקרב לגבול, אמר, ישראל ניאזי, קרוב לגבול, קרוב לפרס, חשבנו, וחם שם, כי בגדים לא היו לנו. והזהירו אותנו, אנשי מקום, מה יהיה איתכם פה בלי בגדים בחורף כזה. כמה הייתם חברים? אינני יכול לזכר על מעטים, מעטים. גם נפגשנו עם חברי החלוץ, לא רק, פה זה כבר... התחלנו יחד עם חברי החלוץ, לא הבחנו פה בינינו ובין החלוץ. יחד איתם אמרנו, ניסע לשם. ונדמה לי שהיינו רק כמה שבועות או חודש באזור. בקולחוז הזה. בקולחוז הזה. כן, מבחינת תאריכים זה עוד אפילו היה קיץ, זה לא היה קר, כי אם זה היה... זה עוד היה יולי, זה עוד היה קיץ. כן. אבל התחילו לדבר שעוד מעט יהיה אוגוסט וספטמבר, ולקראת החורף. ורצינו לקראת גבול, זה לא רק היו, אני זוכר איזה שיקול היה ראשון מהשניים. יכול להיות שהגבול אולי משך אותנו, אני מנסה לשרזר עכשיו, נדמה לי שהגבול משך אותנו. אם לא היית מספר לי את זה, הייתי שואל אותך על השאלה הזאת, כן. כי זה עובר כחוט השני בהרבה כן. עדויות. כן. וזה באמת בא באופן משולב. כן. ופה הדברים חופפים מאוד. כן. השאלה היא, אם זה רק את חברי תנועת, תנועות היה עניין הגבול, או סתם יהודים גם כן? אני חושב שיותר אצל חברי תנועה. סתם יהודים יותר נשארו באזור זה, ועברו לאורל. העובדה שחברי תנועה כמעט כולם התרכזו בישראל נאזי. וגם שלחנו, מסרנו על זה
הודעות אחד לשני מפה לפה, לא בצורה מאורגנת, את מי שתפגוש, תגיד שנפגשים בשרד נעזי. זה היה ערי גדולה, רוחבה. כן, לא, אז התחלנו באמת מטורקיסטן, אמרנו, קודם קבענו טורקיסטן. זה היה, זאת המטה הראשונה, טורקיסטן. יותר קרוב, טורקיסטנה. בדקנו, לקחנו מפות, ראינו זה מול פרס, פה תהיה אפשרות. אז זה היה התחנה הראשונה. אחר כך ראינו שזה לא כל כך קל, ואחרי שנכשלו אחדים. אז מי נכשל? כן. או שאתה רוצה לספר? טוב, אז זה כבר שוב אנחנו עוברים לחלק השני. אם אתה רוצה אולי לשאול על איתה, או תשאל כל כך נעבור. כן, יש לי עוד שאלה כללית מאוד ככה. האם יש לך איזו אומדנה, אתה או מישהו אחר פעם חשבו, כמה פליטים יהודים יצאו מליטה אז? הצליחו להגיע. לא, אני חושב שזה גם קשה מאוד. אבל איזה קשה, אבל אני תמיד עושה פונדנות של האחרים, אני יכול להעריך שזה 5,000, אני יכול לשער בלי בסיס, כי בכל זאת, בכל מיני מקומות שמעתי על זרם, דרכים. 5,000 זה הרבה יותר. למה אני אומר זה? כי בדיוויזיה ליטאית, אם אני לוקח אפילו שהיו רק 50%, ובדיוויזיה, בדרך כלל יש 10,000 איש, ובדיוויזיה כזאת היו כנראה יותר בגלל ה... כן, אונגי פומפץ ככה מנופחת יותר בגלל עניינים מפלגתיים, ו-12,000 איש, לפחות היו איזה 7,000 יהודים עברו את הדיוויזיה, אם לא יותר. משמע, לא כל היהודים הרי גייסו, למשל, כמוך היו עוד, גם כן מאות ואלפים, אז אני חושב שלפחות 10,000. כן, יכול להיות. כי אני גם כן שמעתי ממקומות שונים שהצליחו לעבור. אבל בסך הכל היו בליטה 170,000. כן. לא, אני לוקח את זה גם את וילנה, סליחה. אני לוקח גם את וילנה, אני לוקח גם את וילנה. נכון, כן. מווילנה היו יותר אפשריות. ראש קולט שהם כבשו את וילנה עבור עוד כמה ימים. עוד כמה ימים, וילנה הם כבשו יותר מאוחר. וזה היה עוד יותר קרוב, זה היה קרוב לאזור. יחד עם וילנה אני חושב שזה מספר מתקבל לדעת. כן. אבל מליטה עצמה אני לא חושב שיותר מכן משתלם. כי בדיוויזיה ניתן גם כן, קולט וילנה, לא רק את וילנה, אלא את הירות, את שינצ'אן ואת... כן, זה מתקבל לדעת, 10,000 זה יכול להיות. פחות. כן, כן, יחד עם בילה זה יכול להיות. עכשיו, עוד שאלה, בין החבר'ה שהוציאו, אתה יודע, על תאי, המוגרשים, המוגלים, כן. היו גם כחברים של השם הצעיר? לא, אני חושב שלא. לא ידוע לי. לא ידוע לי על חברי השם הצעיר. כלומר, אני גם זה היה מעניין לקבוע את המספר. על זה יש מספרים. כמה מספרים. כן. כלומר, כמה אנשים פעילים שם, זה צריך להיות איזה 500, לא? לא, יותר, לא יותר אלפים. גם כן אלפים. מדברים על איזה 4,000 או 5,000. גם כן. כן. נפשות. נפשות. כן, יכול להיות, כן. כלומר, אם היו חברי השומר הצעיר, אז יצאו בגלל עם המשפחות שלהם. ודאי, זה היו משפחות שלהם. כן. אני זוכר אם היו לנו חברים שלנו, מהגדודים הבוגרים לא. אבל אם היה זה מקרי, כי זה היה יותר לפי ממד. לפי הממד של הרבי שלהם, כן. איפה למשל הבן של אוליאם פרל? כן. הוא היה חבר תנועה אגב, לא? לא זוכר. או משהו כזה, אז אם הוציאו, אז הוציאו... משפחות שלמה. משפחות שלמה, כן. נשים וטף. עכשיו, פליטים פולנים של יהודי פולין מליטה, גם כן היו בקבוצות שלכם? כן, כן, נכון. חלק נשארו, ברור. והם... אותו זרם. אותו זרם. כך שם נפגשנו בדרכים. אני אישית נפגשתי באותה רכבת עם כמה חברים כאלה, פליטים מפולין. הם היו יותר פעילים מכם ב... לא, לא. הם הרגישו גם זרים בליטה. לא בליטה, לא בליטה. איפה? ברוסיה עצמה. ברוסיה עצמה. כן, ברוסיה עצמה הם היו יותר פעילים. הרכבת. הרכבת הזאת היא הייתה ממש ליטאית. זה עוד לא. אם אתה הצד האישי שלך,
אצלי חל שינוי מהרגע שזרקתי את הפספורט הליטאי ולקחתי נייר פולני. אבל אנחנו לא הגענו לזה. לא הגענו לזה, זה היה בשרד נאזי כבר. אבל אני מדבר עכשיו על הרכבת. ברכבת הזאת היו הרבה ליטאים, גויים. היו גויים, כן, אבל אני חושב שרוב יהודים. זאת אומרת, מהליטאים היו רוב יהודים, כי הרוסים היו גויים. מהפליטים אני משער אפילו 80% מאלה. ככה, נניח שברכבת כזאת היו אולי 1,000-1,500 איש, נניח. אני משער מ-1,000 עד 2,000. מזה הרוב היו רוסים. אם ניקח 500-800 ליטאים, אז מזה אני חושב 80%. אולי יותר, אולי 90% יהודים. כמעט לא הבחנתי בגויים, חוץ מהרוסים. אנשי צבא, אנשי צבא ממש. למה אני שואלה פה, לי היה נדמה שיהודי ליטא קצת נסתיו בניסיון של הפליטים הפולנים לשוטט, ואז אותו זמן נפתחו גם מחנות הריכוז או מחנות הגירוש בעקבות הסכם שיקורסקי סטלין. אז גם הם זרמו לאסיה התיכונית. כן, אבל זה ראשית כל לא היה לנו כל דריסת רגל לעשות. הליטאים לא יכלו לזה להצטרף. היו רבים מאיתנו שידעו קצת פולנית שחלמו את החלום הזה. אולי נוכל, אני אישית, לא רק שחלמתי, אלא עשיתי צעדים בדי לבצע זאת. זה היה כבר ברחוב הים הכספי. מהצד השני הייתה שם העיר נובורוסיסק. טוב, אז באמת, אז בוא נתקדם עכשיו. כן. כי אני רואה שהמוקד עכשיו כן, עובר לאסיה התיכונית. כן. מתי הגעתם? החבורה שלכם? אז אסיה הגענו, קודם כל הגענו לאזור גורקי, היינו אני משער סביב חודש, והחלטנו לתת הוראות מפה לאוזן לעבור לסרדניאזי ושם להתרכז. נסיה לוביץ' גם קיבל? נסיה, לא, אותה לא פגשתי, היא הייתה שם באיזה כן. מקום, אבל היא לא, נדמה לי שהיא גם לא הייתה בסרדניאזי, היא הייתה. נדמה לי שהיא הייתה קצת יותר צפונה באיזה מקום. אה, זה חדש. היא הייתה, כן, אבל באסיה הייתה. אבל אני חושב שבמחוז אורל יותר הייתה. אז החלטנו שם להיפגש, ושם התערבבנו יחד. שם בעיקר כבר היו החבר מפולין, הפליטים. הם היו מאורגנים, שלהם באמת היה ניסיון. הם היו קודם ב... ואיך קראו לזה? בווילנה. טרטקי. כן, כן. משכיה. וכן, כן, בתרטקי. כל פעם, ריכוז, הריכוז בווילנה קראנו לו, אז הם היו בריכוז, אחר כך היו בקיבוצי הכשרה בליטא, והם כבר היו בלי משפחות, הם כבר בתור בודדים, ובתור חברי תנועה, בתור, הם כל הזמן שמרו על קשר, כי הם באו כבר לליטא, לווילנה, כפליטים. והם התארגנו יותר מהר. מה זה התארגנו? שכרו חדרים יחד, עבדו, הקימו קולקטיבים קטנים, עזרה הדדית אפילו מאוד יעילה. כבר ב-41. כן, כבר ב-41. כבר ב-41. ובינתיים חל השינוי הפוליטי הגדול שסיקורסקי והקשר עם הממשלה הפולנית, אז הם בכלל ככה הרימו ראש. הם כבר היו אזרחים פולניים שוב. הליטאים, אנחנו היינו אזרחים סובייטים, ועלינו רחפה סכנה כל הזמן של מצר ובילוש. מה זה מצר? אילו היו מגלים שאנחנו ככה פורוקמים איזה קשרים תנועתיים. אבל למעשה עוד לא הקמתם. להתרכז ואסיה שכמנתם. כן, אז כל חשד, כן, הם בלשו יפה אם פה לא מתארגן משהו בין היהודים האלה, בין הפליטים. ברור. ידוע לנו שהם, היו להם... אנשים ממונים על כך. הרדירו סוכנים. סוכנים. כדי לבדוק מה... כי זו הייתה נראה ספונטנית של רבבות. כן, אבל בכל זאת פה פתאום מתרכזים ונפגשים, ונפגשים בערבים, וגרים יחד, ו... איזה ציבור חדש שהתאסף שם זר להם, והם עקבו. אז אלה אמרו, אנחנו פולנים. אנחנו מתכוננים להצטרף לצבא הפולני. אנחנו עוד מעניינים עד נלחם בהיטלר בתור פולנים. לליטאים, אז זה אזרחי רוסיה. אמנם מאוחר יותר קמה הדיוויזיה, ויכלו להתגייס לדיוויזיה,
אבל זו דיוויזיה סובייטית הייתה. ובשעה שהצבא הפולני היה צבא של עם ידידותי, אבל עם אחר עם נתינות אחרת. עם נתינות אחרת. האם לדיוויזיה הליטאית הייתה איזה מידה אם לגייס או לא? אנחנו לא... אני כבר אז הקופן לא נפגשתי עם נוער שלנו, כי אני כבר עברתי לגמרי בין הפולנים. אז אם ככה, באמת תספר עכשיו, כיצד עברת, מתי? אז מה פה קרה? כן. היה באיזה שלב, באיזה חודש שאינני יכול לזכר, אני משער שזה היה... בסביבות החגים. בסביבות החגים, בסתיו. בסתיו. אתה רוצה לספר על הניסיון שלך? לא, איזה ניסיון. לעבור את הגבול? כן, זה לא היה שלי. זה היה... אז ישבנו יחד, הרכבנו הנהגה מקומית. באיזה מקום? זה היה בסמרקנד. ושם כבר התחברנו יחד עם החלוץ. כמעט באמת כל המחיצות נפלו. מה מה שהנהגה? קראתנו זה הנהגה? לא קראנו לזה, אבל אמרנו כמה חברים שממילא היו הפעילים בגולה, בליטה, אז כמובן שפה באופן טבעי המשיכו להיות אותם החברים. אז שם היו כמה חברים מחלוץ וכמה חברים שלנו, והתייעצנו וניסינו לעשות איזה פעולה, קודם כל יציאה. אז לפני כן זה היה דרך הגבול, רצינו למצוא דרך. זאת היה לפני שבאו הנציגים של פולין. אחר כך נפתחו סניפים של הפולנים. זה זביונזק, פטריוטוב, פולסקי, נדמה. זה בזמן אנדרס או אחרי זה גם כן? זה היה בזמן אנדרס, כן. או שזה היה אחרי שאנדרס יצא? זה כל הזמן זה פעל. הייתה איזו נציגות פולנית. בדיוק אני זוכר מתי שהיא קמה. אבל אנחנו התחלנו לחפש את הדרך ליציאה לפני זה. לפני שקמה הנציגות הפולנית הזאת. אז ניסינו להתארגן, ואני ישבתי שם עם שלושה חבר'ה בתשקנט באיזה מקום, והתקשרנו עם אנשים שאמרו שיודעים על דרך לחצות את הגבול. ושלחנו שני חבר'ה, וזה נכשל. שני החבר'ה, מה קרה איתם? אחד מהם זה ליסק, זה אפשר להגיד. כן, הרלב כתוב הרבה, כן, כמו של ליסק. והשני, אני אינני זוכר את שמו כבר, זה היה מהפליטים הפולניים, שלמה קלס, תזכור את זה, דיוק, יכול להגיד לך, את שמו, והם שני חבר'ה שלחו, וכעבור זמן נודע לנו שנכשלו. נכשלו, ומה נעשו? נעשו. זה היה... ומה זו העולם היה כך? הם אז נעשו, ואחד מהם, אני יודע, הוא קיבלו מאסר, היה מל 10 שנים, זה המתן. עמדו למשפט. לא ידענו ככה למשפט, זה דרך חוגים פולניים, נודע לנו בכלל על זה. אבל בינתיים, אני נסעתי לאיזו שליחות, משהו לברר, איזה עניין, אני זוכר, ובאותו זמן, בהיעדרי, תפסו את שני החיירים. אנחנו עם שלושה חברים. השמות, נדמה לי שזה אפשר לומר, זה מורדכי רוזמן. כן. ומותק רוטמן. מותק. הוא נדמה לי עומד לחזור ארצה, אמרו לי. כן. הוא קיבל מאסר. ואני הייתי השלישי, שלמה קלס. כן. ארבעתנו. ואז נודע לי שהם אסרו את מותק ואת מורדכי. שלמה קלס לא היה בבית, אבל אמרו לו שהיה פה מאסר, ואני לא הייתי, כי אני בכלל נסעתי. זה שליחות. כלומר, איזה שליחות גם כן... גם כן לסמרקנד, כן, לא יודע משהו, אני זוכר בדיוק מה. אגב, זה ההנהגה הזאת חפפה גם את התנועה הפולנית והליטאית. כן, זה כבר היה יחד, אבל זה היה בעיקר הפולנית. פולנית. אותי הכניסו... חברים מלטביה גם כן היו. לא. אותי הכניסו לזה, כי היה לנו כבר מגע אישי מקודם, אז... הכניסתי לעניין הזה ותכננו יחד. וחברים מהשורה ליטאים? מעט מאוד, מעט מאוד, כמעט כולם היו הפליטים הפולניים. אז נודע לי שלא צריך לחזור. קיבלתי מכתב, נדמה לי ששלמה קלס לא לחזור. קרה משהו, עבור כמה זמן נפגשתי איתו, חיפשתי כבר במקום אחר, לא בתשקנט, אז הוא סיפר לי שהם נעצרו. המסע היה בתשקנט? כן. שהם נעצרו, ו...
זה לא טוב, ובינתיים, כך הוא השתחרר, אחד מהם השתחרר והודיע כבר כמה דברים, בין השאר, לי אישית נודע שאני ברשימה שלהם, ואני צריך בכלל להסתלק במקום, כי אני ברשימה שאני מארגן משהו, ואני אזרח סובייטי. אז לפי התייעצות איתם, זרקתי, חיסרתי, שרפתי את הפספורט הרוסי-ליטאי שלי, וקיבלתי איזה פתק בתור פולני, ומאז בכלל נסעתי לעיר יותר קטנה, ובכלל השתתרתי. עשית אפילו ניסיון אז להגיע לדודי, לאלטאי. הוא היה דודי. מהמגורשים. הוא היה מהמגורשים. ניסיתי עם הפתק הקטן הזה להגיע אליו, עד יעבור זעם. חשבתי את החורף, עבור אצלו. זה היה לפני החורף. זה היה מקום יותר מוגן, אצל המגורשים. אצל המגורשים, שם אין פליטים. אז הכל פנים, אם אני אבוא אליו בתור... חשבתי בתור וילנאי להגיד שם שאני מוילנה, כי איזה קשר הוא הרי ליטאי, אז אני רציתי להגיד שאני קרוב שלו מוילנה. ורציתי אצלו להישאר את החורף, אחר כך לחזור. אגב, מה היה עם הוילנאים? הם נחשבו לליטאים או כפולנים? הוילנאים, זה באמת היה, נדמה לי, די לא ברור. מפני שהם לא רצו בכלל את עניין האזרחות, הם לא רצו להבהיר. הם גם לא רצו להחזיר את ה... היה איזה זמן שהם דרשו מהפולנים לרכוש פספורטים רוסיים. אז פה, אחרי שהייתה כבר נציגות פולין, אז הם הכריזו, אז עכשיו תחליפו לנו בחזרה. לא, גם כן לא מיהרו לעשות את זה. נכון, אתם עכשיו לא אזרחים סובייטיים, אבל אם יש לכם פספורט סובייטי, אז אתם ככה... אפילו הם היו במעמד לא ברור. הם יכלו להתגייס גם לצבא הפולני וגם לצבא הרוסי. כן, עובדה שחלק מהם היה גם אצל אנדרס, וגם בדיוויזיה ליטאית. וגם בדיוויזיה ליטאית, וגם בדיוויזיה שהם אחר כך התחיל להגיד של ברלינג. זאת אומרת, לא היה ברור. אז גם לגבי זה. כלומר, זה היה לטובתם החוסר הבירור? אינני יודע, היה הרי במלחמה בלבול גדול, אינני יודע אם זה אצלם היה כל כך מתוכנן. והפולנים גם כן לא היו מעוניינים לקבל אותם כפולנים. הפולנים גם כן לא היו מעוניינים לקבל את היהודים. כן, הם אמרו שהאחוז של היהודים כבר מאוד גבוה. אותם אנחנו, אני ועוד כמה חשבנו ליטאים, שננסה להיכנס, להתקבל לצבא הזה. קודם של אנדרס ואחר כך של ברלינג, לא קיבלו אותנו. בתור פולנים, אבל הם די סיננו. כי אמרו, הסיבה אמרו לנו ככה בקיפין, שלא רוצים שתהיה דיוויזיה עם רוב גדול של יהודים. גם אצל ברלינג. גם אצל ברלינג. גם אצל ברלינג. אני למשל רציתי להצטרף לצבא של ברלינג. כי זה אמרנו, זאת הייתה לנו הוראה, כן, כן להצטרף לצבא של ברלינג. כי ברלינג והדיוויזיה הייתי איזה היינו הר בעצם. כן. ברלינג גם כאילו עמדו לצאת מהגבולות ותמועצות. כן, נכון, נכון. אבל לא ידעו, אבל היא תיכנס לפולין. זה כבר... אבל היא תיכנס לפולין. פולין זה כבר פוסדור. כן, אז מפולין חשבו שיוכלו אחר כך הלאה. אז לאנדרס ברור שרצו להיכנס, ואחר כך אמרנו גם לברלינג. כלומר... אחרי שנכשל אנדרס... הנחה אתכם כל מה שאפשר לצאת לכיוון... זהו. זה היה השיקול העיקרי. מה שיקל על היציאה בהמשך הזמן. אז אחרי שנכשל לעניין אנדרס, מעט מאוד נתקבלו, אבל מהתנועה מעט נדמה לי. זה אולי אתה כבר קיבלת איזה ידיעות. מה ידוע לך? נתקבלו לאנדרס? ידעו לי על שתי אפשרויות. כאלה שממש דחו אותם בצורות גסות או עדינות, וכאלה שנתקבלו. כן, חלק נתקבל. אני חושב, שוב אין למספרים, אבל אני חושב שזה אחוז נמוך. מחברי תנועה דרך אנדרס, אני חושב ש... אני משער שלא יותר מכמה עשרות חברים, כך אני משער, בלי לדעת בדיוק. אלה אחר כך אבל מסרו פה בארץ. נכון, אלה מפרס, עברו את הגבול, ופה הם קיבלו הוראה להרוק. רשמית. כן. כי הכוונה הייתה לא להישאר בצבא של אנדרס, אלא מוטב להצטרף פה לחזיתות יותר חשובות. כן, אבל אלה גם מסרו עליכם. כן, והם מסרו כבר עלינו. אז שם היו כמה חברים באמת שיחד גרתי איתם, ונתקבלו לאנדרס, שניים מהם. אחד מהם היה בין הראשונים שהגיע ארצה, מרקוס מגלון,
אז כאן בארץ ידוע קיומך. כן, כן. אני התכתבתי כל הזמן עם לוי תורה. אני כל הזמן התכתבתי. ביחד עם זה, כן. כן, חוץ מזה. אבל אחר כך החלטנו להתקבל לצבא של ברלינג. ודרך הצבא של ברלינג, אנחנו אגב יצאנו מרוסיה. איך יצאנו בכלל? אני... איך הגעת לרומניה? איך הגענו, כן. איך הגענו בכלל לא? איך הגענו קודם לפולין? זה אני יודע שצ'ס, שלחו צ'סיה... בתור קצינה של צבא ברלינג. גם היא? כן. ובמוסקבה נפגשתם, זה... זה לא הייתי, כן. אבל היא באמת תבחה, והיא בתור קצינה של צבא ברלינג. אז אתם בסוף כן התגייסתם? בסוף התגייסנו. אבל זה כבר היה בדרך של הסכם. זה היה ברור שזה בדרך של שוחד. עם הפולנים? עם הפולנים שמגייסים אותנו. אמנת? אמנת, קודם כל להביא עוד כסף. ומעטפה חתומה, 20 איש, ואז כבר היה בלי הגבלות. אחרי ה-20 האלה? לא, לקראת היציאה ב-44, סוף 44, התחלת 45, אז הם כבר, צבא ברלין, קיבלו בדרך כזאת של שוחד, אחרי שסידרו את העניין, הם כבר קיבלו את כולם, מי שרוצה להתגייס, אבל זה לא היה גיוס. כלומר, זה היה תקדים כזה? זה היה עניין ששיחדו פקידים, פשוט. עשו איזה הסדר. כלומר, זה היה, אבל פה מעניין אותנו, זה היה הכל במסגרת הצבא הפולני, לא השולט. כן, במסגרת הפולני, ברלין. במסגרת של צבא ברלין. עכשיו, ליטאים שוב, אני תמיד... כי אני בכל אופן חוקרת יהדות ליטא. ליטאים גם כן יצאו כמוך. אני אינני בטוח בזה. כי זה היה בלתי אפשרי. אתה יצאת מתי? זה היה בלתי אפשרי. אני יצאתי בפברואר. בפברואר 45. פברואר 45. במרץ, כן. סוף פברואר. ואתה יצאת בקבוצה הראשונה, אתה אומר. כן. לא, ליטאים לא יכלו להצטרף לזה, כי זה לי היה, אני הייתי פולני כי יכול, אז יכול, ליטאי לא יכול היה. עכשיו, במשך הזמן זה עד שאתה נהיית פולני, שיצאת כפולני עם צבא ברלין. אתה שמעת משהו על יהודי ליטא ברוסיה, על הדיוויזיה ליטאית? כן, ברור ששמענו על זה, היו לי חברים ליטאים, אם כי הסתרת אפילו לפניהם. באותו מקום רק חברי התנועה הפולנית ידעו מי את זהותי. כאילו, הסתתרת מחברים ליטאים. כן. והצלחת בזה. כן. רק חברי התנועה. הייתי בין פולנים, והם חשבו שאני באמת וילנאי. אמרתי וילנאי, שאני וילנאי ושאני למדתי בישיבה. ודיברת גם פולנית? כן, ניסיתי יותר יידיש, השתדלתי, אבל במקרה הצורך, הרפאתי כמה פעמים בנציגות הפולנית הזאת. אז דיברתי איזה פולנית, למדתי באמת, התכוננתי לזה, אבל אמרתי, למדתי בישיבה, וכך לפי התייעצות עם החבר'ה, שהיו במחוז וילנה, היו רבים כאלה שעד לא דיברו פולנית באקצנט מובהק. כמו בקרקוב. כן. אז מה שמעת על הדיוויזיה ליטאית על החברים שלך? אתה התכתבת איתם? לא. זהו, זה שניתקת את כל המגע, זהו. אז בעקיפין שמעת? רק בעקיפין, כן. מה שמעת? אגב, מה שמעת על הסי גולדפרב? על הסי גולדפרב היה לי איזה מגע עם המשפחה שלו וזה באיזה עיירה, אני זוכר איזה זמן, נדמה לי שזה היה לפני שיצאנו, כן, באזור גורקי. באזור גורקי, אז כמעט יחד אכלנו ויחד איזה, את החודש הזה היינו יחד ושם הסי היה, ואחר כך כשכבר הייתי באסיה שמעתי שהוא התגייס ל... מתי הוא נפטר? מתי הוא מת? לא ידע לפרטים, אני אומר לך, על ליטאים, אני כבר מעט מאוד יודע מאז. אגיד לך, זה סתם, עכשיו עושים פה איזו רשימה בשביל ספר. זה מי יכול, מי שהיה בדיוויזיה באמת יכול לדעת. הם לא יודעים, כי זה קרה בבלחנה, אומרים, הוא מת צערי ממחלה. כן, ממחלה, כן, סיפרו לי. לי לא היה אז מגע איתם, הכל פנימה לליטאים, אני לא אוכל לספק לך שום אינפורמציה. כן, אבל מה שמעת עליהם ככה מהצד, על הדיוויזיה הליטאית, מה שמעת כמה אחוז יהודים היו ומה היה בכלל אופייה של הדיוויזיה? אז זה הרי ממקור, מכלי שני, שלישי, תמיד שמעתי דרך החברה הפולנים שלי. כן, איך זה נראה? איך זה היה נראה? אמרו לי שיש שם הרבה מאוד יהודים. זה מה שאלתי. דיברו על רוב יהודים, אבל זה לא מסמך. ועל אווירה?
לא ידוע לי, באמת לא כדאי לך, מוטב ממקורות יותר לא, קרובים. טוב, אני יודע, אבל לא, יש לזה חשיבות גם לראות כן. איך זה ישתקף. אני יותר שמעתי על ברלינג ועל אלה, זה על הצבא הפולני, הם דיברו ביניהם, חבר שחזרו והיו ונפגשו, שעל הדיוויזיה הליטאית לא שמעתי. אגב, כמה חבר'ה ליטאים ווילנאים, או וילנאים וליטאים, היו בצבא ברלינג לפי דעתך? כן, שם הלכו, אני יודע מספרים, אבל רבים. מאות? אני יודע אם מאות, אולי מאה. אני לא יודע, עקב לא מאות רבות, כי לא היו כל כך הרבה, אני חושב שחברי תנועה... לא חברי תנועה, עכשיו... נוער, כן, נוער, כן, נוער בכלל הלכו. לא, מיליטה, מיליטה. מיליטאים לצבא של ברלינג? כן, או וילנאים. אני יודע. אתה לא יודע. ואצל אנדרס? אצל אנדרס, אני יודע שהיה לחץ רב להתקבל ולצאת, אבל הייתה סלקציה, ורבים לא נתקבלו, ואני לא מתאר לעצמי שרבים, ודאי שלא ליטאים, אולי וילנאים אחדים הצליחו. אבל לא ידוע אם גם כי זה היה עשרות או מאות. אני יודע. כי אני רוצה גם להגיע להיקף. כי יש לי כמה... אבל זה באמת... דרך הטובה, אלה שהיו את הצבא. אני, כן, אני פונה אליהם, אני... אז זהו, אז כל אחד יודע לעצמו קצת. לא, זה מה שאני אגיד זה מאוד לא מוסמך. כן, אבל אתה ישבת בכל זאת באיזה מוקד. מוקד חברתי ציבורי כזה, שבכל אופן, ככה נדמה לי, שלא חשבתם רק על עצמכם. נכון. והיו שיחות, בכלל, מה עם אלה, מה עם... אז ראיתם שהיו פליטים מליטה, ומה קרה להם? זהו, הרי אני ניתקתי את עצמי עם הליטאים. אז הבילנאים, הבילנאים. גם בילנאים לא, אני... עם הפליטים, עם חברי התנועה. חברי התנועה הבילנאים. כן. חברי הכן הבילנאים. כן, לא כל כך הכן הבילנאי, אלא הפליטים שבאו לבילנאים. פליטים הבילנאים. כי מהכן הבילנאי נדמה לי שלא היה שם. מה קרה לפליטים הבילנאים? זה, פה, זה באמת התחום שאני קצת מכיר. אבל זה לא, זה חורג מיהדות ליטא. לא, לא. כי אלה היו פולנים, זה היו... זה חורג, כי היו, שכל ביניהם היו גם וילנאים ממש, גם כן. אינני בטוח, כי אלה היו אנשי הריכוז, בריכוז וילנה לא היו וילנאים. בריכוז וילנה לא היו וילנאים. בריכוז וילנה לא היו, הם היו רובם מזרח פולין. אני קראתי ספר של רן, לייזר רן. אחד וילנאי שישב בתשכנתא בזמן, הוא מספר, הוא נותן רשימות ארוכות של... טיפוסים יהודיים בווילנה היהודית שפתאום עשו את עצמם רבנים וצלמים וסופרים וכל מיני טיפוסים, גם קפצנים כל אחד העביר את הפעילות שלו לתשכנת כלומר, היו גם יהודים של כל השנה כן, היו, היו, בהחלט, פולנים יותר פול... לא, אבל שם בתשכנת היו גם ליטאים ליטאים, כן שם נפגשתי גם ליטאים אבל אני השתדלתי להתעלם מהם כדי לא לגלות את זהותי. מה שמעת? הייתי נפגש עם ליטאים ואני הייתי אומר שאני פולני. עם ליטאים? כן. עם ליטאים גויים? כן, ודאי, עם כמה פולנים. ישב לה, אני זוכר, בחורה אחת עבדה לידי באיזה בית חרושת, לא בית, תיקון בית מלאכה, סדנה לתיקון אווירונים. אז היא הייתה משב לי, ואני אמרת, אני פולני. עידה, אני זוכר את השם שלה, עידה משב לי. לא גיליתי את זה, אסור היה לי לגבות. זה היה יפה. זה קשה ודאי. כן, היה קשה, והיא סיפרה לי על ליטא, ואני סיפרתי לה על פולין, וזה... עבדנו יחד אחת, וכל הזמן שמרת על זה עד הסוף. עכשיו, על הממשלה הליטאית, שמעת משהו? לא, על פלצקי, זה... לא, לא שמעתי. על הפעילות שלהם. לא שמעתי. עכשיו, איך הצטייר ביניך המצב, מה שקורה בליטא? אנחנו קיבלנו את כל האינפורמציה שלנו מהעיתונות הרוסית. הם מסרו על השמדה ולא ידענו בדיוק על ממדי ההשמדה. אבל כמה ידיעות שאני זוכר בדיוק על ערים גדולות לפעמים היו מוסרים בעיתונות שהרוסים
אחרי השחרור, כבר בדרך בחזרה. זה כבר 44? זה 44, אולי אפילו בהתחלת, אולי 43. לא, 43, ליטה שוחררה רק... לא, ליטה, אני... לא, אני מדבר על ערים אחרות, קייב, מה שהם שחררו. אז הם גילו שמצאו קברות, ופה ישמידו כך וכך. וגם, אז מזה תיארנו לעצמנו שגם בליטה היה דבר דומה. אבל ידיעות מדויקות לא היו לנו. מתי התחלתם לשמוע משהו על התנגדות בליטה? אני לא שמעת על זה, עד השחרור. על הפרטיזנים וה... לא, עד שבאת לפולין לא שמעת? לא שמעת לפולין, ודאי לא שמעת. על סוץ קבר שבא למוסקבה על זה? לא, אני לא שמעת על זה. כלומר, אם אתה לא שמעת, אז גם בכל הריכוז הזה לא שמעו אחרת, היו מדברים על זה. סוץ קבר מתי הגיע למוסקבה? סוץ קבר הגיע למוסקבה ב-44. זה חצי שעה... ב-44 התחלנו לשמוע, כן. ב-44 אני מתאר התחלנו, כן. ב-44 התחלנו לשמוע, כן. ב-44, עד 44. אבל זה כבר די מאוחר כשהאזורים האלה התחילו להשתחרר. עכשיו כשהאזורים האלה השתחררו. כן, אז כבר התחלנו לשמוע. קיבלת גם מכתבים מליטה? אף מכתב לא קיבלתי. הרמזים היחידים היו למכתבים מהארץ. כלומר, בארץ ידעו יותר טוב מאשר אתה. כן, בארץ ידעו יותר טוב, כן, בהחלט. עכשיו, חבילות קיבלת? כן, חבילות היה מאורגן. מהארץ קיבלנו חבילות. והחבילות האלה כוונו אליך גם לדיוויזיה הליטאית. זה אינני יודע. עכשיו, אתה שמעת על קיום קיבוץ כזה של... קולקטיב השיתוף של החברים מהחלוץ. כן, אני הייתי במגע איתם. זה היה, הם באותו, בישראל נעזי, הם גם כן קיימו. זה היה, אני אפילו גרתי אצלם. יחד, גרתי. איזה זמן גרתי אצלם. הסתתרת שם? כן, כן. הם עזרו לי להסתתר גם כן. כלומר שזה היה איזה... זה לא היה, זה היה יותר מאשר סתם פליטים, כן? כן, גם כן, הם היו, גם כן שמרו על מגע. כל המגעים האלה הביאו לשם משהו, או תאמו למשהו? אחרי שהתיישנו מהיציאה דרך הגבול, אז למעשה זה רק היה עזרה הדדית, וחיזוק נפשי, והכנה לקראת יום שתהיה אפשרות לשמור על קשר, לא לבית אנשים. ולחפש בבוא הזמן יחד את המוצא, עד יבור זעם. שום דבר, גם לא היו לו מטרות אחרות. אז חשבון האחרון, האם זה הזיק את המטרות? כל ה... זה... הסתכנתם ויאמרתם ועשיתם... כן, אז תראה. האם ההשקעה הזאת... כן. קודם כל, מבחינת עזרה הדדית, ברור שהיו הרבה כושלים. בצורה כזאת, אפילו מבחינה בריאותית, יש הרבה חברים שלא יחזיקו מעמד וגם נפטרו במחלות, גם שם. ועזרה זה היה דבר גדול, הדדית. ובבוא הזמן, על ידי הקשר הזה, יכולנו לארגן טוב את היציאה. יותר קל היה לנו לארגן את היציאה. אילו היינו מתפזרים, כל אחד, אז היינו מתאספים מחדש. ופה חיכינו לכל הזדמנות ראשונה, אם זה אנדרס. אם זה היה החלטה להתגייס לצבא ברלינג. אם זה בסוף, כשאמר, ראינו אפשרויות לצאת, אז מיד ארגנו, והייתה קרן פנימית. ושלחנו אנשים ראשונים, היות והיינו מאורגנים, אז שלחנו מיד למגע, לקשור את המגע, אז מהר הצלחנו לקשור את המגע עם הממשלה הפולנית בלובלין. זה כשבאתי כבר ללובלין. לא, לפני, הראשונים, מיד דרך ברלינג, הראשונים הגיעו ללובלין עם השחרור. ואתם באתם ללובלין, כבר היו אנשי וילנה, זה הפרטיזנים. כן, כן, כן. אז בעצם... מיד, וזה גם... כן, זה אני זוכר שאני אפילו פגשתי פה. וזה מעט הקל להתארגן מיד בלובלין, גם כן, הכל... האם מצאתם שפה משותפת עם הפרטיזנים? איזה פרטיזנים? אני קורא לפרטיזאים, אני קורא את אבא קובנר ואת רושקה ואת... זאת שוב פרשה כבר יותר מאוחרת, אחרי שנפגשנו, אפשר לומר שלא הייתה כל כך שפה משותפת. כולם היו שבורים... לא, אני מדבר קודם כל מבחינה ארגונית. מבחינה ארגונית,
יותר מבחינה נפשית, מבחינה אישית, מבחינת נאמנות מסורתית כזאת לתנועה, מבחינה זאת כמובן הרגישנו כבני משפחה. בכלל היחסים. אבל האם ללכת לרומניה או לזה? זה כבר מיד קמה הנהגה, מיד התארגנה הנהגה והחליטה לכוון. זה ועד התחילה הפריחה, זה מיד. מיד. מיד התיישבו יחד ותכננו יחד. לא, כלומר, התכנון כבר היה קיים מקודם. כשישבנו בווילנה, הרושקה הגיעה לבוקרסט וזה, אז הייתה ידועה המגמה. כן. האם מבחינה טכנית מיד אישרתם את כל הקו הזה? כן. או שזה... כלומר, התמזקתם גם מבחינה ארגונית? כן. זה שוב, עשו את זה, לא אני אישית, אלא חברים שלי, זה היה שלמה קלס, זה היה בן, החברים הפולניים. כן, אני זוכר אותם, אני נפגשתי כן, עם שלמה קלס. כן, אני בדיוק, בזשת. כן, זה איך היה המגע, אני גם לא יכול כל כך להעיד, זה... לא אני... זה שישבתם, כל אחד, זה היה, עבר אורח חיים אחר עליכם. זה נכון, אנחנו כל הזמן ככה שמרנו יותר על טוהר מידות נניח. והיו כאלה שנתררו עם עסקים שחורים, היה גם קשה להתקיים, לא תמיד אני פוסל לזה כיום, הייתה מלחמת קיום אכזרית, היה רעב. אז פה התארגנו באמת במקומות עבודה יותר, שלא נצטרך לצאת לשוק. ושמרנו על עצם הפגישות, שבתות, ימי חג, היינו יחד מבלים, משחקים, ענייני דיומה. טוב, זה הצד שלכם. והאם הצד השני היה מבחינה מוסרית יותר מנוון? איזה צד שני? אני רואה שני זרמים. היו גילויים ודאי, היו גילויים מאוד לא נעימים. כן, אצל הפרטיזנים יותר? זה אינני יודע, הפרטיזנים. מה אתה אומר? גילויים? התכוונת אצל יהודים? אה, בכל יהודים, זה ידוע, כן, יהודים כבר, כן. כמובן, זה היה ערב רב גם. ערב רב. אבל אני... הם קשים מאוד. על הצד של הפרטיזנים אני לא... אני עכשיו מדבר, התאחדו בלובלין, חזרו והתאחדו שני זרמים. שני זרמים כאילו לא נפרדו. לא נפרדו. כאילו לא נפרדו. נכון שהיו קצת אולי מחשבות, מהלך המחשבות היו קצת... היה קצת שוני, אבל גם כן לא בדיוק לפי הקו הזה, לא. אתה מדבר על הקואורדינציה. כן, אפילו גם בקואורדינציה. זה התחיל בלובלין או בבוקרסט? בלובלין, בלובלין. ההתחלות היו בלובלין כבר. באופן יותר רציני זה היה בבוקרסט. אבל כבר שם נפגשתי, עם אבא נפגשתי בלובלין, והתחלנו שם לשחק על הדברים האלה. אז כאן כבר הייתה תהום בין... לא תהום, אבל היה פער מסוים. כן, היה פער מסוים. היה פעם מסוים, הם מאוד נכוו מהצד הזה של פגיעה ביהודים בפרטיזנק. זה שהם נתקלו בגילויים אנטישמיים מצד קצינים רוסיים, מצד העם הרוסי, זאת אומרת, לא רק הקצינים. במידה ובאו במגע, זה מאוד פגע בהם וערער מאוד את ה... ואילו אתם, שאתם נכוויתם מבחינה אישית, אנחנו מבחינה אחרת נכוויינו, נכון. שמוטחי רוזמן היה... אנחנו נכוויינו בהחלט, בהחלט גם אנחנו לא היינו כבר תמימים ממידה כזאת. אבל בכל זאת שמרנו על גישה סוציאליסטית, עם ביקורת, ביקורת על מה שהלך שם ברית המועצות, זה ברור שביקרנו. אבל אתה חושב שזה יתבטא גם בקואורדינציה, הקמת הקואורדינציה של כל המפלגות וזה? נו כן, זה יתבטא. זה יתבטא. או שזה גם... אחרי מה שעבר עלינו, אז היה טבעי שרצינו לשבור קצת את המסגרות הקודמות. כולם יחד. פחות או יותר, לא ידעו באיזה צורה, הקואורדינציה ממילא פעלה, איך שלא יהיה, כולם... את הקרבה הרבה יותר רבה בין כל בני המפלגה. אם אנחנו נפגשנו עם אנשים רוויזיוניסטים לשעבר אחרי המבול הזה, אז גם כן, כאילו עם ידידים נפגשנו. כן, אבל בכל אופן, אני מבין שאתם הייתם הפוזיציה, כך ראינו בכם את הפוזיציה, את האזיאטים. כן. הפוזיציה, קואורדינציה שאמרו... לשמור על התנועה. על המסגרות ה... כן, כן. זה נכון שאנחנו יותר... על ידי זה שהיינו כל הזמן, שמענו לזה קשר, רצינו להמשיך בקשר הזה, אבל נדמה לי שגם בפרטיזנים,
גם כן שמרו על קשר כל הזמן. ואצלם, אינני יודע אם אפשר פה לקבוע חוקיות, אגיד לך. כי בין האזייתים, למשל, מידת ההתנגדות והייאוש מברית המועצות היה שונה. היו כאלה שנשברו לחלוטין ולא רצו לשמוע, וכל חוט השדרה הרעיוני שלהם נשבר. והיו כאלה שאומנם ביקרו והתעזבו במידה רבה, אבל איזה חוט שדרה רעיוני סוציאליסטי נשאר להם, כן? זה מבחינה זאת גם בין האזייתים לא הייתה. והרי הקשר לתנועה הזה לא היה על בסיס של השקפות פרו-סובייטיות, אלא זה היה משהו רגשי יותר. ונאמנות יסודית לתנועה, ורצון לחדש את התנועה, לאו דווקא על הבסיס של גישה פרו-סובייטית. כי הייאוש מברית המעצות, זאת אומרת, מה שהיה גדול גם בין האזייתים. זה אני מבין. כלומר, אבל חוד הוויכוח היה לגבי שבירת מסגרות קיימות. כן, נכון. אז אינני יודע אם זה היה לפי אסייתים או לא אסייתים. נכון שאלה שיותר הראשונים שרצו לשבור את המסגרות הקיימות ולהקים מסגרת אחידה, הם היו יותר מהפרטיזנים. כן. זה נשמר עד היום? לא, זה לא נשמר, ואני, זה באמת צריך פעם לחשוב, אינני יודע אם... אם חשבתי עד הסוף, אם אפשר בכלל פה לגלות חוקיות, לי יש יותר הרגשה שהם יותר הרגישו ייעוד. הם יצאו עם הרגשה פנימית יותר חזקה. הם עברו מכשולים יותר גדולים. אנחנו באסיה, בכל זאת, לא נלחמנו בנשק. ולא עברנו קור כזה, אשר, כן, אשר חישל אותנו מחדש, כך אנחנו בכל זאת איכשהו השתדלנו לעבור את הזמן. סוף סוף גם לא נאבקנו, לא במחתרת פנימית, לא במחנה צבאית, לא בפלוגות. אנחנו לא הרגשנו שאנחנו מביאים בשורה. אלה, על ידי הסבל שלהם, הפרטיזנים, נדמה לי שהם הרגישו שהם יכולים להביא בשורה חדשה לעם היהודי. זה ביערות, במאבקים, בסבל, נולד אצלם. איזו הרגשה משיחית כזאת. כן, אנחנו היינו יותר ככה... לא הרגשנו שום ייעוד, לא עבר עלינו, סבלנו. סבלנו רעב, סבלנו קצת רדיפות. אבל לא נאבקנו. ולא הרגשנו את עצמנו ראויים לבוא בשימה. כלומר, זה שנשארנו בחיים, זה מקרה מסוים. כלומר, אצל החבר'ה הפולנים אני מבין עוד יותר, אצלם זה היה חיכו שנתיים בליטה או שנה וחצי, עכשיו חיכו עוד שנתיים, נכון, שלוש בברית המועצות. נכון. כלומר, הייתה איזו סטייה, נכון, של זמן לבוא לארץ ישראל. נכון. ועליהם עבר סבל מיוחד, כן. מאבק, וזה עורר אצלם איזו הרגשה, איזו אמונה. כתמורה לפחות, כן, על הסבל הזה, הם מביאים משהו חידוש. זה נכון, זאת הבחינה נכונה. עכשיו, אני אומר לי עוד דבר, אולי תסכים איתי, הם גם היה להם ניסיון די מוצלח עם מפלגות אחרות, בגטו או בארגון הבריחה בהתחלה. אז שוב, יש, זה כל כך לא אחיד. היו ניסיונות טובים, בעיקר בגטו ורשה, עם המחתרת השמאלית. וכל פעם עזרו להם במידה מסוימת. לעומת זאת, אחר כך, הייאוש הגדול שלהם היה אחר כך ביערות. עם הקומוניסטים הפולניים, או עם המחתרת השמאלית הפולנית, היה להם ניסיון די טוב, נקרא לזה ככה. בעיקר כשהייתה מחתרת ימנית, שהייתה אנטישמית. אי אפשר להגיד, זה היה הארמיה קריובה והארמיה לודובה. כן, אבל הכל השני זה שוב המפלגות היהודיות. יהודיות. שני אבא קובנר וגלזמן. כן. כן, עם הקומוניסטים כן? היהודים בגטאות, היה להם מגע טוב. והמגע נכון. יהיה יותר טוב מאשר עם הרבה כן. חברים בתוך גוש כן. ארץ ישראל עובדת. כן, זה נכון, היה להם מגע טוב. אבל הייאוש, אז בשלב זה הם היו די שמאליים, ובשלב זה עוד לא נשברו הלוחות. הייאוש הגדול תקף אותם אחרי שנפגשו עם הרוסים בפרטיזנק.
שם זה היה שבר. זה הרגשת מתוך זה הרגשתי מפורש. זאת היה תקופה קצרה יחסית, אבל שם פגעו בהם, העליבו אותם, והיו גילויים חמורים. היו גם גילויים חיוביים בפרטיזנקה, אבל היו גם שליליים מאוד. וזה מה שהשפיע עליהם. עכשיו, אם נראה את התנועה הליטאית, האם התמזגה עם התנועה הפולנית על ידי שני הניסיונות האלה לבאסיה התיכונית, על ידי שצירופך לנביא השמה, א' וב' שגם ביער, בליטה, הכל עבר איכשהו דרך פולין. אירנה נשלחה דרך מפולין. גם ביער אצלנו, אבא קובנר וירושקין ניסו להנחות אותנו, ואחר כך גם בריכה. האם זה תהליך ש... באסיה התיכונית לא היה מגע, כמעט ולא הייתה תנועה ליטאית. אני חושב שאולי היו בסך הכל כמה עשרות שומרים, אני מתאר לעצמי, לא יותר. אני אישית כמעט לא הכרתי. אני הכרתי באסיה עצמה אולי 3-4 שומרים בסך הכל. כך שלא הייתה תנועה. כנראה בדיוויזיה הם היו. הם היו דיוויזיה, נכון. הם אחר כך, אנחנו, דרכינו נפרדו. הם הלכו, אחר כך התגייסו לדיוויזיה, ואני עברתי לחלק הפולני. כך שלי לא היה מגע. אולי היו יותר, אני מתאר לעצמי שוודאי היו יוצאי התנועה, לפחות עשרות. אבל היה מגע, מגע עם אנשי פולין. כן. גם בווילנה. בווילנה היה, אבל בסרדניה זה לא היה. באסיה לא היה. חוץ ממך אישית. חוץ ממני אישית, כי אני חדרתי להיות פולנית. אחר בפרטיזנקה היה. כן, שם. האם כיום עדיין נמשך זה בקיבוצים פה או משהו? ידידות אישית נשארה. ואחר כך פה בכלל הרבה קשרים נפסקו ונבנו על בסיס חדש. לי אישית, הידידים הטובים ביותר הם דווקא מהתקופה הזאת ומהחברה הפולנית. אבל אתה יושב בקיבוץ ליטאי? זה לא ליטאי, זה לא ב... אבל גם לא פולני. כן, גם לא פולני. זה, פה יש ארבעה חלקים. פולני, ליטאי, צ'כי, גרמני. כן, וזה די מקרי. זה מקרי מפני שפה פגשתי כמה חברים. זה שוב, זה משהו אישי. לא, בגלל, אני את החלק הליטאי הזה לא הכרתי. כך שהתקופה הזאת לא השאירה איזה עקבות בתוך התנועה? עקבות של מיזוג משהו שהתקרבות. אני חושב שלא דרך סרדניה זה. אם הייתה איזו התקרבות, היא הייתה בשלב הראשון לפני זה, כשהגיע הריכוז, ואחר כך, בדרך הגטאות. לא דרך סרדניה זה. שם לא הייתה שום... כי היה פה משהו רשמי שונה. אלה היו אזרחי ברית המעצות הליטאים, וזה הטיל עליהם פחד בתור חברי תנועה, ורצו יותר להסתיר את זהותם, ואלה היו אזרחי חוץ. כלומר, מבחינה זו, לפולנים היה יותר טוב. עדה? זו פעם היחידה שכדאי היה להיות פליט פולני, כן. למשל. נכון. אוקיי, אני חושב שמצינו פחות יותר שני דברים, שני הנושאים. אתה תקבל את זה בכתב. בשני עתקים. טוב. לא, אחד זה בשבילך אישית, ואחד אם אתה רוצה להוסיף משהו על אותה, כן? טוב, אולי... יכול להיות, אולי באמת תחשוב בינתיים, כי יש פה כמה נקודות שבאמת לא מספיק חשבתי. עכשיו עוררת, הרי בינתיים שקענו ו... כן, כדאי לחתור על זה, כי... יכול להיות שאולי יוכל להעיר כמה נקודות. או להעיר, או פעם אולי תכתוב על זה מאמר, גם כן... תכתוב לי על זה, או תשלח לי את המאמר, זה... כי התקופה הזאת... לפי דעתי, היא לא הסתיימה עוד. היא לא הסתיימה. לא יודע מה יהיה פה באופן פוליטי, הכל בעצם, אבל כל פנים, גם מבחינה פוליטית, גם אנשי וילנה מתחילים כבר לעצמם לחשוב מבחינה ליטאית קצת. גם כשהם מדברים היום או בספריית פועלים, בסדרה פרטיזנים, הם התקשרו באמת, כן. הם התקשרו, והם גם לתנועה עזרו לנו. כן, וגם... אז ראינו באמת כאחים לתנועה. באותה תקופה הייתה התקרבות רבה. אוקיי.
מר יצחק דקל סיים את הרעיון, ותודה רבה על המתיקה.